הבריכה היא אחד ממגוון הכלים המקצועיים שיש לנו כדי להשיג ולפתח את המטרות החינוכיות, הלימודיות וההתנהגותיות של התלמידים. הבריכה באופן כללי טוב לכל האוכלוסיות באשר הם, ובמיוחד לאוכלוסייה שאנחנו עובדים איתה. זה מאוד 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 טוב מבחינה פיזיולוגית, להשיג טווחי שרירים למי שצריך, להשיג חוויות הצלחה, הנאה. די שהם נהנים במים, בעצם אני יכול להשיג הרבה הרבה מטרות שבמקצועות אחרים לא תמיד מצליחים. בני נוזלמי, כבר מאז כיתה א' במערכת שיח סוד, יש לו את הבריכה שהוא משתתף בה באופן פעם בשבוע. מגיע, חוזר הביתה כל פעם, שמח, מאושר. בשנים האחרונות עשינו תהליך של עומק עם הצוות של הבריכה, שבא לידי ביטוי לתת להם כלים להבין את העולם הרגשי והעולם הקוגניטיבי של הילדים שמטפלים בהם. אנחנו משלבים את השימוש של הבריכה עם היתרונות שלה מבחינת ההידרותרפיה ביחד עם המטרות החינוכיות שלנו, וזה היתרון הגדול של הבריכה. יש שיתוף פעולה פורה והדדי בין הצוות של ההידרותרפיסטים לבין צוות מקצועות הבריאות. יש את הנושא הצבת יעדים ומטרות שאנחנו מנסים להצליח עם כל הגופים בשיתוף פעולה, עם קלנאי תקשורת, עם פיזיותרפיה. אנחנו מנסים להצליח להצליב את המידע שיש בינינו ולנסות למצוא איזושהי פעולה משותפת, איזו מטרה משותפת לכולנו, שבאמת נצליח להוציא את המקסימום מהתלמיד. כשהדיווח להורים באמת הייתה הרבה חשיבה איך הורה קורא את הדוח, כשאנחנו רוצים בעצם להעצים מול ההורה את היכולות של הילד ואת ההישגים שלו. לזל ממוטיבציה מאוד גבוהה, אך אינו יודע להוציא אותה לפועל. הבריכה עוזרת לו מאוד מאוד בנושא הזה, היא עושה בו פלאים. הבריכה ברמת שלמה, שהיא בריכה יפהפייה, מעבר ליופי שלה, הושקעה הרבה מחשבה בהנגשה, גם הנגשה חזותית, גם הנגשה תקשורתית, הנגשה מוטורית והנגשה חושית. הבריכות השיקומיות של שיח סוד הן נדבך נוסף במענה המדויק והמקצועי ששיח סוד נותן לכל מקבלי השירות שלו, החל מגיל הרך עד לגיל המתבגר, תחת סניפים ולקויות ברמות שונות. במסגרת ההתקדמות המקצועית והמדויקת למען טיפולם של אנשים עם מוגבלויות, גם בהקמת הבריכות שם דגש על כלים חדשניים שיעזרו לצוות המטפל עם שיטות מדויקות להגיע לכל אחד ואחד לפי צרכיו. זה למעלה מ-50 שנה ששיח סוד מוביל את מהלך שינוי לאנשים עם מוגבלויות. אפשר לומר ששיח סוד משנה את העולם בשבילם. הבריכות השיקומיות של שיח סוד מחוללות את השינוי גם במים.